עם תיעוד שחמאס מפרסם לפני זמן קצר על ירי נ"מ לעבר מטוסי חיל האוויר הבוקר. כן, וזה קרה במהלך אותו אירוע של הפלת כלי הטיס מדגם שיהאב שלהם במהלך הגיחה של חיל האוויר לרצועה. את רואה כאן את שיגור טילי הכתף של החמאס לעבר מטוסי חיל האוויר שלנו. אף אחד מהם לא נפגע, כמו שציין ניר בכתבה, הם שיגרו נורי חום שמונעים את הפגיעה של הטיל בכלי הטיס, ובכל זאת, זה סוג של אתגר שהולך ומתפתח ברצועת עזה, לא רק ירי של מקלעים וטילים, גם טילי נ"מ שיש להם. כרגע זה לא מגיע לטווח, אבל לא רק בצפון, גם בחזית עזה, אנחנו מאותגרים על ידי כלי טיס ועל ידי טילי נ"מ. תודה רבה.